נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר. למעשה אנחנו בסוף הסיפור, במעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, והבין מלך צריך לעשות את העבודה ואת התפקיד האחרון שלו, שבסופו אומר הבן מלך, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי. וכמו שדיברנו על הנקודה הזאת, מה זה עכשיו אני יודע שאני הבן מלך? תודה רבה. עכשיו יתברר באמיתות הלב. למעשה, הבן מלך, כמו שהזכרנו, זה בעצם כל אחד מאיתנו, זה האדם היהודי, כי אנחנו נקראים בני מלכים, וגם כשאדם חוזר בתשובה, מתחבר עם התורה והולך בדרך השם, עדיין לא ברור לו בשלמות שהוא הבן מלך האמיתי. אז לכאורה פה זה שאלה, למה הוא לא יודע? אדם לומד תורה, אדם מאמין, אדם מתפלל, אז הוא יודע שהוא יהודי. ועל זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. למה צריך לעבור כל כך הרבה שלבים הבן מלך, עד שהוא יכול להגיד, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי? אז אמרנו את זה, שזה יסוד מאוד גדול, מה שרבנו מרמז בזה. גם אם אדם יודע בשכלו, שבאמת המציאות האמיתית שלנו, העצמות האמיתית שלנו, זה הנשמה האלוקית, והנפש הבהמית זה בחינה חיצונית, ומן הסתם, בדרך כלל, הדור שלנו, ברוך השם, אנשים מאוד מוכשרים, אחרי שנה שלומדים, וכבר אפשר לכתוב על זה ספרים ומאמרים שאנחנו באמת חלק אלוק ממעל, ואפשר להביא איזה דרשות וסודות, פשט, רמז, דרסות, כל הסודות, כל הזה. אומר, והבן אומר, ועדיין זה לא ברור. אז באיזה בחינה זה לא ברור? ולמה זה לא ברור שאנחנו הבן מלך אמיתי? אז כמו שאמרנו, הזכרנו את זה הרבה פעמים, יש באדם שתי מדרגות באופן כללי. מה שאדם מבין בשכל ומה שאדם קונה בלב. והעבודה שלנו זה הקניין בלב. זאת אומרת, שבאמת אנחנו עדיין לא משוכנעים רק הטוב האמיתי נמצא רק אצל הקדוש ברוך הוא. אנחנו בלב, מצד רצונות, דקויות הלב, אנחנו עדיין מאמינים ליצר רע, שגם כן יש לו קצת מה להציע לנו. בוא נגיד ככה, שבאדם שהוא באמת עובד השם, אז 70% הוא מאמין לתורה, הוא אומר, 30% הוא מניח, אומר ליצרה, תשמע, אני עד לא ברור לי שאתה שקרן גמור, שבאמת אין לך מה להציע לי. זה התאוות, זה העמידות, זה שעדיין קיימים בתוך הלב שלנו. כשהבן מלך האמיתי אומר, עכשיו אני יודע שאני בן מלך האמיתי, הכוונה שהוא קנה את זה כבר בקניין שלם. קניין שלם זה שכבר בלב הוא משיג ומבין שבאמת התענוג האמיתי, העושר האמיתי, התכלית האמיתית, זה בעצם הקדוש ברוך הוא, התורה, הצדיקים האמיתיים. זה כל החיים שלנו עבודה על הנקודה הזאת. בתורה ו' בלקוטי מוהר"ן, שהרבנו אומר שיש תשובה ויש תשובה על תשובה, באמת זה בכללות, זה שתי מדרגות של תשובה. בפרטות יותר, זה בכל אחד מהתשובות יש הרבה מדרגות של תשובה, וכל פעם פותחים לנו עולם חדש של תשובה. עכשיו, מה ההתחדשות? מגלים לנו רובדים יותר עמוקים בנפש שאנחנו צריכים לתקן. לכן, רבנו אמר, בזה טועים החסידים שהם חושבים שהם נפלו, כי הם עלו למדרגה חדשה, מתחדש יצר החדש, לגמרי. וזה, למעשה, כל החיים שלנו זה עבודה, כשהעבודה זה לגלות, אנחנו מגלים כמה עדיין יש לנו רצונות וההתחברות והאהבה לעולם הזה, ולתקן את זה. והדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שאם עוד לא הגענו למדרגה החדשה שצריכה להתברר, אז היצר הרע של המדרגה החדשה נסתר מאיתנו. אנחנו בכלל לא יודעים שהוא קיים בתוכנו. זה עדיין נעלם מאיתנו. לכן כשאדם באמת מגיע למדרגה חדשה, זה התשובה על תשובה, מגיע עכשיו למדרגה חדשה של תשובה, אז משמיים מתחילים לפתוח לו המקומות חדשים לגמרי ביצרה שלו. פתאום הוא יכול לראות, כמו שהרבה פעמים זה קורה, כל המעשים שלי זה גאווה, כל מה שעשיתי עד עכשיו זה היה גאווה. באמת אתמול הוא לא ראה, והוא לא יכל לראות את זה. זה שעכשיו הוא רואה את זה, זה לא סימן רע, נהפוך הוא, זה סימן טוב. ורבנו אמר, רבנו אומר, בזה טועים החסידים, שהם חושבים שהם נפלו ממדרגתם. לא, הם הגיעו לעולם חדש, לבירור חדש, אז מגלים להם משמיים, פתאום יצרה חדש. ורבנו
יונתן כותב על זה עומק בתוך עומק. הדבר הזה זה עומק בתוך עומק, לכן אחד הדברים שחשובים לדעת את זה, שזה שאדם יודע לי כמה שליזהר מהגאווה. למה? כי אתה, ברוך השם שאתה מרגיש טוב עכשיו. ברוך השם, החודש האחרון באמת היה כל יום בתפילת בנט ולימוד והכל נפתח המוחין. ברוך השם שזה קורה, אנחנו שמחים שזה קורה. אבל תדע לך, אתה עוד לא יודע כלום מה הולך להיות מחר. אל תחשוב שמה שאתה נשאר בעולם זה רק כדי לזכות את הדור, ואתה כבר בעצם מתוקן, הגן עדן שלך מוכן, רק נשארת בעולם הזה בשביל לתקן את הדור. אז כדי שלא נחשוב את זה, כי מי יודע מה יכולים להראות לנו מחר. זה לפני כמה שבועות ניגש אליי איזה יהודי, באמת שהוא בא ודיבר איתי, אני התביישתי, כי הוא באמת צדיק אמיתי, עובד השם מאוד גדול, הוא לא ברסלבר, הוא שייך לאחד החסידויות בירושלים. והוא ככה בא אליי, אני לא הבנתי אפילו איך הוא פנה אליי, כי זה, הוא ראש כולל של, גם של פשט, גם של סוד, הוא תלמיד, הוא צדיק מאוד חשוב בירושלים. הוא בא וסיפר לי מה שעובר עליו. אז אני בכלל הרגשתי לא נעים לדבר איתו, מצד כבודו לא היה לי נעים. אבל מה? אבל טוב, הוא בא לספר, אז אני לא, הייתי חייב להתייחס לזה. אז הוא סיפר לי על איזו ירידה רוחנית שיש לו. דרך אגב, הירידה הרוחנית שלו, אני אמרתי לו שאני בדרך כלל מתפלל שהירידות שלו, שהדור יזכה במצוות. מה שאצלו זה ירידה, זה המצוות שלנו, הבחינה הזאת. אבל הוא שבור היה מזה. הוא באמת היה שבור מהדבר הזה. אז אמרתי לו, תראה, זה צריך לדעת, זה משפחה קדושה מירושלים, חסידות חשובה. אז אמרתי לו, תראה, אתה באמת עובד על מידת ענבו, נכון? אמרתי לו, נכון? הוא באמת עובד על, הוא בעל מידות מאוד, זה מאוד, מאוד מיוחדות. אמרתי לו, אבל תראה, בוא עכשיו שפתחו לך איזה, פתאום, שיש לך ברוך השם כמה עשרות נכדים, פתאום פתחו לך, הזכירו לך, בסך הכל הזכירו לו רק את גיל 16, זה הכל. הזכירו לו במחשבה שיש כזה גיל בעולם שנקרא גיל 16. אז אמרתי לו, תראה, לפני שהזכירו לך, אתה הרגשת שאשרי הדור שאתה נמצא בו? אז אמר לי, תראה, אני לא אכחיש שזה עבר לי באיזשהו מקום עכשיו. אמרתי לו, אז יראו לך שאתה עוד לא התחלת לראות מה זה הניסיונות של הדור הזה. ברוך השם, אבל דיברנו על יוסף ודוד, אמרתי לו, עד גיל 55 אתה היית יוסף. גיל 55, התחילו להעלות אותך לבחינת הבירור של דוד, להיות בעל תשובה, להביא קצת בעלי תשובה וכן הלאה. ברוך השם שהוא קיבל את הדברים. אז זה דוגמה, שכל פעם פותחים לאדם עוד רובד ועוד רובד, וצריך לדעת, העולם הזה זה מלחמה, זה המציאות שלנו. אבל אם אנחנו, מה היסוד לזכות באמת לתקן? זה מידת הענווה. שמה? זאת אומרת, אני באמת לא יודע כלום. אני כל הזמן צריך לחזור לתפילה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, אני יכול למצוא את עצמי בשול תחתיות. כמו שהרבה פעמים הזכרנו, כדוגמה לדבר, ירובעם בן נבט. כל המעלות הכי גדולות בעולם היו לירובעם בן נבט. חידושי תורה, הגמרא בסנהדרין אומרת, חידש חידושי תורה לא שמעתם אוזן מעולם. היה מתוקן בברית בשלמות, ירובעם בן נבט. ורבנו ארי אומר שהתחילה להתנוצץ בו נשמת משיח בן יוסף. הוא היה צריך להיות משיח בן יוסף. זה משיח, אנחנו מדברים על צדיק שהוא היה מבחינת משיח. והוא עשה את העבודה הזרה הכי גדולה בעולם. כתוב שעד ביאת משיח צדקנו צריך לתקן את העבודה הזרה שעשה ירובעם בן נבט. איך זה יכול להיות? רגע אחד הוא כבר חשב שזהו, הוא בעולם התיקון, רגע אחד היצר כבר הפיל אותו. אז על זה אומר בינת המלכותי הלכות, אשרי האיש יראה תמיד. ברגע שאדם יודע, אני כל רגע יכול ליפול בנפלות הכי גדולות, ברגע שאדם יודע את זה, משמיים שומרים על האדם. צריך לדעת, יש שמירה, שומרים עלינו, גם שצריך לעבור בירורים, וגם היצר פתאום יתעורר, אבל משמיים עושים את זה באופן כזה, שתמיד זה יהיה רק לבירור לטובה, לתקן ולא לא לקלקל. אז לכן, רבנו אומר פה, בזה אחד הרמזים שרבנו רומז, שהבן מלך אומר רק בסוף הסיפור, עכשיו אני יודע שהבן מלך לאמיתי, שהוא עבר את כל הבירורים עד הבירור האחרון. הניסיון האחרון שרבנו מתאר, זה להחזיר את המדינה, את שם המדינה לקדמותה. הייתה מדינה שהשם האמיתי שלה זה המדינה הטיפשית והמלך החכם. ועכשיו התהפך השם,
ואמרו לו שהוא צריך שיהיה, מי יזכה להיות המלך של אותה מדינה, מי שיחזיר את השם לקדמותו. שבוע שעבר הזכרנו את זה, שהרבנו מרמז, למעשה כל תיקון האמונה השלמה. המלך החכם והמדינה טיפשית, הכוונה, המדינה זה מציאות העולם הזה. המלך זה כמובן הקדוש ברוך הוא, שאנחנו צריכים לחיות, שבעצם כל ענייני העולם תפלים, ונלווים ענפים ממלכות השם. אבל באמת אנחנו נותנים מלכות לעולם הזה. אנחנו נותנים למלכות לעולם הזה. זה, אם אדם רואה שלא יהיה לאף יהודי, אבל שיש בעיה של רפואה, אז כל אחד שיבדוק בלב. למרות שעכשיו זה קצת משתנה בתקופה הזאת, עם כל המשרדי הבריאות העולמי והארצי, שזה הכל איזה, מראים עלינו כמה שזה דמיון. דרך אגב, רבנו אומר שלפני הגאולה הדוקטורים יפלו. בתורה א' חלק שני, זה די נראה שזה עכשיו, אנחנו בתוך השלב הזה. זה אחד מסימני הגאולה שהרופאים נופלים. מה זה נופלים? מראים להם, מראים לנו את השקר שיש בזה. אבל בכל אופן אנחנו כמובן מאוד סומכים על העולם הזה, על ביטחונות העולם הזה, ונבדוק בליבנו, בנפשנו, כמה אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא. שוב פעם, לא למסור שיחה שכלית. למסור שיחה שכלית, אני מאמין שכל אחד יכול לכתוב מאמר שלם שאין עוד מלבדו, וזה הכל ממנו, אבל בלב, בהרגשת הלב. אז זה הכוונה, שינוי שם המדינה. להחזיר בעצם את המלכות לקדוש ברוך הוא, שבשלמות יגלה את זה משיח צדקנו. אבל רבי נתן כותב שלכל אחד יש משיח פרטי בלב, בנפש. לכל אחד. זה נקרא בחינת היחידה שבנפש. זה המשיח הפרטי של כל אחד ואחד. והעבודה שלנו, של כל אחד מאיתנו, זה לזכות שיעיר לנו בלב המלכות השלמה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לסמוך רק עליו. בכל דבר. זה העבודה האחרונה שנתנו לבן מלך האמיתי, ואז זה התחלק לשניים. העבודה התחלק לשניים. בעצם יש לו שתי משימות. אחת, זה דיברנו שבוע שעבר, זה נקרא תיקון הגן. שכל מי שהיה נכנס לגן, היה שומע צעקות, נבעל מאוד, והיה צריך לראות איך מתקנים את הפחדים שנכנסים לגן. הגן זה מרמז על, באתי לגני, אחותי קלה, זה העניין של המדרגה של גן עדן שיכולה להתגלות בלב האדם. יש כזאת בחינה, זה הזוהר שיר השירים כותב על זה הרבה מאוד. באתי לגני אחותי קלה. אז באתי לגני בלב של האדם, בנפש של האדם, זה ההערה השלמה של הקדוש ברוך הוא. שיער לנו בלב בשלמות הקדוש ברוך הוא. אז הבן אומר, הניסיון הראשון שיש בזה, זה כבר במדרגות גבוהות, הניסיון הראשון זה פחדים. העולם הזה מלא פחדים, אנחנו שומעים צעקות. פחדים זה לא חייב להיות דווקא מטיל של החמאס, זה גם יכול להיות, אדם יכול לפחד מאשתו, מכלב, מהילדים שלו, מההורים שלו, מהשכנים שלו, מהבעל הבית שלו. הדברים מפחידים בעולם הזה. אנחנו שומעים קולות של פחדים בעולם הזה, שהרבה פעמים הבן אדם מרגיש מה יהיה. אחד המקומות ששומעים הרבה פחדים זה בעניין של הממון, העניין של הפרנסה. הרבה פעמים אדם, באמת יש לנו פחדים מאוד גדולים. בפרט, אם לאדם יש אחריות של משפחה, כל שכן. על זה חז"ל אומרים, אמר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. על מי הם אמרו את זה? מי אומר מה אוכל למחר? אחד שהמקרר שלו מלא? היום זה, ירידה מ-15 סלטים ל-12 סלטים זה כבר פחדים. אבל לא על זה דיברו, חז"ל לא דיברו על זה. חז"ל התכוונו שאדם הולך לישון ויש לו איזה 7-8 ילדים בבית ואין לו אוכל, ואם אתה דואג מה יהיה מחר, הרי זה מקטני אמונה. אז אנחנו לא מקטני אמונה. אנחנו עוד לא הגענו למדרגה של קטני אמונה. אנחנו צריכים עוד לעבוד הרבה כדי להיות מקטני האמונה. אז זה הקולות ששמעו בגן לתקן את העניין של הפחדים. שבוע שעבר דיברנו על העניין, איך מתקנים את העניין של הפחדים. רבן אומר, כמובן, אחד היסודות הגדולים זה ההתקשרות עם הצדיק. הפרפראות לחוכמה ועוד כמה מפרשים של הסיפור אומרים שאחד הרמזים שבתוך הסיפור זה עניין השבת. השמירת שבת נותנת לאדם ביטחון. כל שבת מאיר בלב האדם ביטחון של אמונה. דבר נוסף, רבנו אומר, בתורת ט"ו,
בחלק ראשון, בלכותי מוהר"ן, עניין המשפט. שאדם שופט את עצמו על המידות שלו, על ההתנהגויות שלו, ברגע שאדם אמיתי. נכשלתי. כי אם אדם לא נכנס לעבודת המשפט, איך אפשר לראות את זה? זה הוא כל הזמן מתווכח. זה, למה? כי אם יעירים לו הערה, אז ודאי שזה שיעיר לו הערה הוא הכי לא בסדר בעולם. כי, למה? עצם העובדה שמישהו יעיר לי הערה, לפני שאדם נכנס לעבודת המשפט, עצם העובדה שהוא יעיר לי הערה, זה כבר מגלה איזה בן אדם מדומיין זה. עוד לא התחיל בירור המדמה שלו. למה? איך יכול להיות שהוא יעיר לי הערה? אין לך טעות, אין לך טעות יותר גדולה מזה שהוא חושב, יש לו אבא אמינה שאפשר להעיר, צריך להעיר לי הערה. לא צריך להעיר לי הערה. מה זאת אומרת? למה לא? אם אתה לא רואה, אם אתה לא רואה שאני האדם השלם, שהכל מתוקן אצלי, אז אתה עוד לא בררת את הדמה שלך. אבל רבנו אומר שמעבודת המשפט, זה חידוש נפלא מאוד מה שרבנו אומר. רבנו אומר זה מתקן את הפחדים. אחד מתיקוני הפחדים זה הנקודה הזאת של שאנחנו שופטים את עצמנו. שהרבנו מסביר מהלך שלם, דיברנו על זה שבוע שעבר. אחרי שהוא תיקן את זה, רבנו אומר, אחרי שהוא תיקן את זה, יש לו, אמרו לו, אף על פי שעשית דבר גדול, ככה, דבר גדול מאוד, אם כאף על פי כן, בשביל דבר אחד, אין ראוי לתן לך את המלוכה. והוא שדבר שבעצם משמיעים משמיים לאדם, אפילו שתיקנת, זה כבר תיקון מאוד גדול, לתקן את מידת היראה, זה תיקון מאוד גדול. שמעתי כמה וכמה פעמים בעבר, מהרב שליטה, מהר ברלנד שליטה, שהוא אמר, שפחד במסכת אמונה, פחד זה נקרא אבי אבות הטומאה. ברגע שאדם מרגיש שזה פחד, הרב היה מרגיש שזה העבירה הכי גדולה שיכולה להיות, הפחד. לכן הרבה פעמים הוא עשה פעולות, טוב, אנחנו לא צריכים ללמוד ממנו הלכה למעשה, כי אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. אבל הוא היה עושה דברים ממש הלכה למעשה, להיכנס למצבים של פחד כדי לא לפחד. זה סיפור קטן שסיפר לי החתן שלו. לפני שנים, זה היה לפני איזה בערך 20 שנה. בצוקר? לא, לא. לא. לא, לא יודע מה רוצה שיגיד את זה. לא, החתן שלו אמר. יש לו חתן אחד? יש לו כמה חתנים. ברוך השם. סיפר לי אחד החתנים שלו, שהם נסעו לאומן, ובדרך הם היו צריכים לטול ידיים, אז הם ראו בחצר עם ברז. אז הם החליטו להיכנס לחצר. ואז הרב הלך לקראת הברז, יצא משם איזה, לא זוכר, שני כלבים כאלה, לא הכי סימפטיים, גם הכלבים האוקראינים לא להתעסק איתם, זה גלגולים של המלאקים. אחרי שבני אדם הם באים בגלגול של כלב. זה סברה, אולי לא ראיתי את זה כתוב, אבל די סברה כמעט מוכחת שזה חייב להיות ככה. אז הוא סיפר לי שהכלבים ראו את הרב, אז הם רצו לקראתו בנביחות, כאילו הוא רצו אליו בנביחות. מה הוא עשה? הוא רץ אליו. אז הוא סיפר לי, החתן אמר לי, הרגשתי שבאותו רגע הוא כאילו כביכול אומר להם, אתם מפחידים אותי? אבל זה לא, הנקודה של עבודה על הנקודה של לשבור את הנקודה של הפחד. אז הם אומרים לו, וזה מה שבעצם משמיים אומרים לה, לאדם, אף על פי שתיקנת את מידת הפחד, אם כוסה בשביל דבר אחד, אין ראוי לתת לך את המלוכה, ננסה אותך בעוד דבר, בעוד דבר. קצת התחלנו שבוע שעבר לדבר קצת על הנקודה, מה זה העניין של עוד דבר, עוד דבר אחד. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כי כשאנחנו מתבוננים בעניין האמונה, אז זה מתחלק באמת לשתי בחינות, שבקבלה זה נקרא חסדים וגבורות, והעניין של חסדים וגבורות בנפש, איך שזה מתגלה ומצטייר אצלנו בנפש, זה העניין של אהבה ויראה. החסדים זה אהבה והגבורות זה היראה. ורבנו הרי קדוש רואים שכל המציאות של האדם, וגם בעולמות העליונים, בכל בחינה, זה הכל תלוי בעניין של תיקון החסדים והגבורות. אז תיקון היראה זה תיקון הגבורות. והם, מה שהם אומרים לו, בשביל דבר אחד אין ראוי לתת לך את המלוכה, עומק הדבר הכוונה, עכשיו אתה צריך לתקן את החסדים. זה נקרא לתקן את מידת האהבה. אז באיזה אופן? הם אומרים לו, הם מספרים לו, בני המדינה מספרים לבן מלך,
יש כאן כיסא מהמלך שהיה, והכיסא גבוה מאוד, וצל הכיסא עומדים כל מיני חיות ועופות של עץ. ולפני הכיסא עומד מיטה, וצל המיטה עומד שולחן, ועל השולחן עומד מנורה. ומן הכיסא יוצאים דרכים כבושים, והדרכים הם בנויים בבניין חומה, ואלו הדרכים יוצאים מן הכיסא לכל צד, ואין אדם יודע כלל מה עניין הכיסא הזה עם הדרכים הללו. ואלו הדרכים כשהם יוצאים ומתפשטים להלן איזה שיעור עומד שם אריה של זהב. ואם ילך ויתקרב אצלו, איזה אדם אזי יפתח את פיו ויבלענו. ולהלן מן אותו אריה מתפשט הדרך עוד, וכן בשאר הדרכים היוצאים מן הכיסא. זאת אומרת, לכל הכיוונים יש דרכים, ובכל דרך יש איזה חיה שעומדת שם. הרבנו אומר, כגון לוי של מיני מתכות, וגם שם אפשר להתקרב. וכן בשאר הדרכים. ואלה הדרכים הולכים ומתפשטים והולכים בכל המדינה כולה, ואין שום אדם יודע עניין הכיסא הנ"ל עם כל הדרכים הנ"ל, עם כל הדברים. על כן תתנסה בזה, אם תוכל לידע עניין הכיסא, אז אתה באמת ראוי למלוכה. ויראו לו הכיסא, וראה שהוא גבוה מאוד, והלך אצל הכיסא והסתכל והתבונן שזאת הכיסא עשויה מן העץ של הטבע. הטבע, הכוונה שנתנו לו קודם לכן כלי נגינה, שהכלי נגינה הזה משמיע את הניגונים הכי מופלאים בעולם. והסתכל וראה שחסר מן הכיסא למעלה איזה שושנה. ואם היה לכיסא זאת השושנה, היה לה הכוח שיש לה טבע הנעל, דהיינו לנגן את הניגונים הכי מופלאים בעולם. והסתכל וראה שזאת השושנה שחסר למעלה מן הכיסא, היא מונחת למטה בכיסא. וצריכים לקח אותה משם ולהניחה למעלה. ואזי יהיה לכיסא הכוח של הטבע הנעל. ואז התפשטו בכל העולם הניגונים, שכמו שהתגלה שיר... שיר, כפול, שיר פשוט כפול משולש מרובע, שזה בעצם הניגון של הגאולה. כי המלך שהיה עושה כל דבר בחוכמה באופן שלא יבין שום אדם את העניין, עד שיבוא חכם מופלג שיבין את הדבר. ויוכל לסדר, לכוון ולסדר כל הדברים כראוי, וכן המיטה הבין שקצת צריך לסדר אותה, והשולחן, כל דבר ודבר, צריך לשנות אותה. והעיקר זה לקחת את השושנה ולשים אותה ב... מלמטה ולשים, רבנו אומר בלשון לתוכבה למעלה. שרבנו אמר גם, אמר פה את הלשון הזאת, רבנו אומר שהמקום של השושנה רבנו אומר בלשון, בלשון הזאת, חסר מן הכיסא למעלה איזה שושנה. לא ברור איפה המיקום של השושנה בכיסא, שהוא אומר ככה, חסר מן הכיסא למעלה איזה שושנה. זה בכיסא למעלה או שזה למעלה מן הכיסא? אז לכאורה, מה ליחה, מה ליאטם? טוב, יש מקום לשושנה, צריך לשים את השושנה שם. אז מה זה משנה אם זה למעלה בכיסא או זה בכיסא עצמו, בחלק העליון שלו, או למעלה מן הכיסא? כי שימו לב שלפי הלשון של רבנו מאוד קשה להבין מה הוא בדיוק מתכוון. חסר מן הכיסא למעלה איזה שושנה. אפשר לפרש את זה שזה בכיסא עצמו, בחלק העליון שלו, אפשר גם לפרש את זה שזה למעלה מן הכיסא. אז צריך לדעת שהשאלה הזאת, בעזרת השם בהמשך נדבר על זה, אבל זה מעשה כמעט כל תיקון העולם עומד על להבנת הדיוק הזה של רבנו. אז, אבל אז אומר רבנו, והוא לקח את השושנה מלמטה ותחף אותה למעלה, וסידר קצת, שינה קצת את המיטה, את הכיסא, וכל הדברים שהיו צריכים קצת שינוי, אבל העיקר זה השושנה. ואז התחילו כולם לנגן ניגון הנפלא מאוד, ועשו כולם הפעולה הראויה להם, ואז נתנו לו המלוכה. ענה ואמר הבן מלך, האמת, אתה אני מבין שאני בן מלך באמת, ואתה בן השפחה. זה עוד בחינה. אבל מה שאומר עכשיו, אתה אני יודע שאני הבן מלך האמיתי. רבנו על זה, רבנו אמר, זה דיבורים של רבנו, אחרי שהוא גמר לספר את הסיפור הזה, אז הוא אמר שבדורות הראשונים שהיו מדברים איזה קבלה, היו מסיחים בלשון הזאת, של סיפורי מעשיות. הכל זה היה בתוך סיפורים. כולנו מרגישים שיש בסיפור הזה אין סוף סודות במעשה עם הכיסא, ומה שקצת נתבונן בזה. יש פה... כתוב על זה בזוהר. מה? כתוב על זה בזוהר. על הכיסא שולחן, מנורה ו... על השושנה. כתוב על זה בזוהר. הרבה יותר מפעמים. הזוהר מלא מהנקודה הזאת. ממש התחלת הזוהר. התחלה של הזוהר זה שושנה. הזוהר מתחיל בסיפור השושנה.
במעשה השושנה. יש פה כמה נקודות שנציב את זה, את כמה נקודות שצריך להתבונן. דבר ראשון, מה זה עניין הכיסא והדרכים היוצאים ממנו? מה רבנו מרמז בזה? ומדוע כל עניין של תיקון הכיסא תלוי דווקא בעניין של השושנה? העניין של הכיסא זה ודאי שזה מרמז על עניין של כיסא הכבוד. זה ודאי שזה מרמז על זה. מה אנחנו יכולים להבין מהמושג של כיסא הכבוד? כי יש, בכל עולם יש כיסא הכבוד. יש כיסא הכבוד בעולם הבריאה, יש כיסא הכבוד בעולם היצירה, ויש כיסא הכבוד בעולם העשייה. מה המשמעות של כיסא הכבוד? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במציאות של חסרון. אנחנו חסרים. למעשה, כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא מחייב ומקיים את הבריאה, ועל זה אנחנו אומרים בבוקר, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. יוצר אור וברא חושך בלשון הווה, לא בלשון יצר אור וברא חושך. פירוש הדבר שבעצם הבריאה, על כל הגוונים שלה, כולל אנחנו בעצמנו, כל אחד מאיתנו, כל שנייה ושנייה מונשם במכונת הנשמה הכי משוכללת בבריאה. מנשימים אותנו כל רגע ורגע. הרב מסר שיחה לפני כמה שבועות, אז הוא אמר שעכשיו מדברים על מכונות הנשמה, הפעולות של מכונות הנשמה. הוא אומר, מה אנחנו דואגים מכונות הנשמה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כל הרגע ורגע מנשים אותנו. זה כל הנשמה, תהלליה, הללויה, זה הנשמה של כל רגע ורגע. פירוש הדבר שכדי שיתקיים, שאנחנו פה בסוף כל העולמות, בתוך העולם שלנו הגשמי ועולם העשייה, נקבל את החיות של הקדוש ברוך הוא, יש בעצם מערכת. כל הקבלה זה המערכת העולמות, הספירות, ההשתלשלות של השפע, מהקדוש ברוך הוא בעצמו, שזה נקרא אין סוף, עד אלינו, זה מגיע אלינו. האור האלוקי בשלמותו, בתארתו, בקדושתו, זה נקרא כיסא הכבוד שבכל עולם. פירוש הדבר זה מושג רוחני, שזה נמצא בשורש העולם, שבכל עולם ועולם זה נמצא בשורש העולם. זה בלשון המקובלים, זה נקרא בגימל ראשונות של אותו עולם. יש כיסא הכבוד, שם כל השפע מוכן, מתוקן, להגיע לכל אדם. מתחת לכיסא הכבוד מתחיל להיות בעיות. שם זה יורד, זה כביכול, אם נצייר את זה בלשון ציורית ומשל, אז זה כמו שצריך להיות איזה צינורות, כמובן הם רוחניים, אבל צינורות של שפע, בצינורות יש שם בעיה. לכן אחד העבודות שלנו זה להיות אינסטלטורים טובים, רק ברוחניות, לתקן את האינסטלציה של העולמות, שהשפע יגיע בשלמות. כל עבודת הסיטרא אחרא זה בעצם לקלקל את השפע. הם רוצים לנוק, הם רוצים לקבל לעצמם את השפע. אז העניין הכיסא זה בעצם דרך הירידה והשתלשלות האור והשפע והחיות האלוקית אלינו. וזה צריך לדעת, זה אחד מיסודות האמונה שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מקיים מחדש את כל הבריאה. לפני כמה חודשים הזכרנו את זה, שאומנם אנחנו לא לומדים, לא המדרגה שלנו לעסוק בזה, אבל מתוך ידיעה. רבנו הארי הקדוש, ואחר כך בעקבותיו, מי שתיקן את כל סדר הכוונות הרשש, אז הוא מגלה שבכל תפילה, בכל ברכה, אדם אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברכה על ברכה. באותו רגע נעשה איחוד באין סוף עצמו, להוריד שפע עד לפה. זאת יהודי מברך, בורא פרי העץ, נעשה איחוד באין סוף. זה אין, כל רגע ורגע אנחנו קשורים עם האין סוף. אז זה, תיקון הכיסא, פירושו דבר שזה בעצם תיקון כל העולמות, תיקון כל הבריאה, שהשפע והאור האלוקי יגיע אלינו בשלמות. ברגע שזה יתקיים, שזה גם עכשיו הבירור של העולם, אז פתאום כל העולם ינשום לרווחה. פתאום יראו שכל הבעיות, הכל זה רק הכנה בעצם להגיע לזה. באמת, ברגע שזה יתגלה, הנועם, הרגיעה, השלווה, השמחה, העושר, יהיו כל כך גדולים שכל ענייני העולם הזה כבר לא יחשבו בכלל. מה זה ביטול הסטרה אחת? בכלל לא צריך לבטל אותה, פשוט צריך לגלות הקדושה. גילוי הקדושה כבר יבטל את הסטרה אחת. מי ירצה עכשיו לחדר אוצרותיו של המלך, תיקח מה שאתה רוצה, בדרך הוא יראה איזה חתיכת בוץ או איזה רפש שהוא יראה על הרצפה. מישהו בכלל יסתכל על זה, יתעסק עם זה. ודאי,
שזה ביטול גמור של הדבר. אחד המניעות, אחד הבעיות של כיסא הכבוד, גילוי כיסא הכבוד, הסדר והתיקון של כיסא הכבוד, שזה, כמו שאמרנו, זה ההתחברות של הבריאה עם הקדוש ברוך הוא, זה שעדיין אנחנו אוהבים את העולם הזה. האהבה, הרצון של העולם הזה, הוא המניעה בעצם להתגלות כיסא הכבוד. אז שמעתי בשם אחד הצדיקים שהוא אמר, שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחריב את העולם רק בשביל דבר אחד, שלא נרסה אותו כבר. הוא ממאיס את העולם, הוא משגע את כולם, זה עכשיו כל הסיפורים שקורים עכשיו בעולם, זה פשוט לשגע את העולם, את האנשים שלא ירצו את העולם הזה. לכן מי שצועק מההתחלה, אני לא רוצה את העולם הזה, אז הוא לא צריך להביא את לא צריך לעבור את השיגונות, דמיונות של כל מיני, מפחידים אותנו היום בכל מיני דברים, זה רק כדי שנגיד, זהו, אנחנו לא רוצים את העולם הזה, נמאס לנו כבר מההשתדלות. עכשיו כולם רוצים שהעולם יחזור לקדמותו. מה זאת אומרת? מה שהיה לפני שנה. רוצים לנסוע לחוץ לארץ בלי שום בעיות וזה. אפילו מישהו חרדי אמר לי, אני כל כך רוצה, הוא רוצה לנסוע לדברים טובים באמת. שיעורי תורה והפצה, הוא אומר, אני כל כך רוצה לנסוע לארצות הברית, היה לו פעילות טובה שם. הכל בצד הקדושה. אמרתי לו, זהו, נגמר העולם, צריך להבין, זה תהליך, הקדוש ברוך הוא עושה את זה בעדינות, כדי שלא זה. אבל לא יחזור מה שהיה. ברוך השם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שלא יחזור מה שהיה, אנחנו לא מתלוננים על זה, אבל כשלא יודעים שאנחנו לא מחוברים עדיין עם כיסא הכבוד, עדיין לא, בעזרת השם בקרוב כן, אבל לא מחוברים, אבל עצם העובדה שנדע שיש כזה בכלל מציאות כל כך עליונה, כל כך טובה ורוחנית ממה שהכי טוב של העולם הזה יכול להציע לנו, שזה פי אין סוף מזה, עצם העובדה שנדע רק שיש כזה דבר, נאמין שיש כזה דבר, זה יעזור לנו לא להתאכזב שלוקחים איתנו את העולם הזה. לקחו לנו את, איך אנשים אומרים, כל כך אהבתי ללכת את האל בקניונים וזה, זה עצמו הפגם, אני לא אומר את זה בביקורת, מסכנים, אז יש הסתרה של האור של השם, אז חפשים בקניון איזה חוויה, איזה ריגוש, ברוך השם שזה רק שם, זה עוד הצדיקים של הדור, שחושבים את זה רק בקניון, לא במקומות אחרים, את הריגושים ואת החוויות, הכולם רוצים שהחוויה והריגוש והשמחה שהייתה לפני שנה, תחזור. זה צריך, אפשר להגיד קדיש על זה, על הדבר הזה, זהו, זה כבר נגמר. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הוא לא הולך להחזיר את זה. הוא מכין אותנו למקום חדש לגמרי, למציאות חדשה לגמרי, שזה נקרא תיקון כיסא הכבוד. תיקון כיסא הכבוד זה לתקן את השפע האלוקי שיגיע אלינו. אז בכללות, זה העבודה של הצדיקים האמיתיים בכלל, ובפרט של משיח צדקנו, לתקן את כיסא הכבוד בכללות, שהכל דבר לכלל הנשמות. אבל הבן הארי כותב שבאמת בפרטות אדם כן יכול כבר להשיג את תיקון הכיסא הכבוד הפרטי שלו. למה? כי לכל אדם יש גם סדר פרטי ומיוחד לפי שורש נשמתו מהאין סוף עד אליו. בלשון המקובלים זה נקרא שלכל אחד יש סדר אק והביע. אק זה עולם אק, הביע זה הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. לכל אחד יש אק והביע פרטי שלו. זאת אומרת יש לו כיסא הכבוד, השתלשלות. אדם יכול להיות עכשיו כבר בזמן הגאולה. יש כזה מציאות. רבי נתן אמר, המשיח שלי כבר הגיע. לזה, זה הייתה הכוונה של רבי נתן. שאפשר להגיע כבר למציאות של תיקון, של תיקון כזה. אז רבנו אומר שמהדרך הזאת יוצאים הרבה דרכים, וזה צריך להבין את עניין הדרכים. שרבנו אומר שיוצאים דרכים לכל המדינה, לכל צד, לכל כיוון, ויש חיות על על הדרך הזאת. זה דבר נוסף שצריך להבין. והעיקר זה, מה זה סוד השושנה? כי ודאי שהשושנה, זה כמו שאמרנו, הזוהר מתחיל בסיפור השושנה. ממש התחלת הזוהר זה כמה עלים, 13 עלים אדומים יש לשושנה. ועכשיו זה גם עניין של חנוכה. יש הערה של השושנה, של תיקון השושנה. הבן אומר שהכל תלוי בעצם בתיקון השושנה. צריך קצת להתבונן מה זה העניין של תיקון השושנה. אמרנו קודם שיש חסדים וגבורות, בתיקון העירה זה תיקון הגבורות, תיקון האהבה זה תיקון החסדים. זאת אומרת, השושנה בעצם רומזת על מידת האהבה, על תיקון מידת האהבה. אם קצת נפתח את הנושא הזה, בעומק הדבר, בספר הגדול של רבנו הרי קדוש בעץ חיים, הוא מתאר מתחילת
בריאת העולמות בשלבים, זה הרבה הרבה לפני בראשית. לפני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, היו הרבה תהליכים לפני זה. שזה לא כתוב בפשט התורה, אבל בסודות התורה זה כן כתוב. יש ספר ליקוטי תורה של רבנו ארי, והוא השאלה הראשונה, ככה הוא מתחיל את הפירוש שלו על בראשית, רבנו ארי שואל את השאלה הזאת, למה התורה התחילה בבית ולא באלף? זה השאלה הראשונה שרבנו ארי שואל. והוא אומר רבנו ארי הקדוש, אז רבנו ארי כותב שהבית של המילה בראשית זה לרמז לנו שהתורה שניתנה לנו היא לא מתחילה מההתחלה. לא מתחילת ההצלת ובריאת העולמות. היא מתחילה משלב שני, מה שקשור לעולמנו, לעולמות שלנו, זה לכן זה בית ולא א'. באמת, התורה של א' כן התחילה להתגלות בתורה שלנו, ואיפה זה התחיל להתגלות? אנוכי השם אלוקיך. לכן עשרת הדיברות, בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, גם התחיל להתגלות הבחינה של התורה של האלף. כמובן שיש בזה הרבה הרבה סודות ועומקים בתוך הבחינה הזאת. רק לעניין שלנו, זה רבנו ארי הקדוש, באמת רבי שמעון היה הראשון שהותר לו לכתוב את הדברים האלה, אבל זה עדיין היה בהרבה הסתרה, בהרבה ערפל, ורבנו ארי הקדוש ניתנה לו רשות משמיים יותר לפתוח את כל הנושא הזה. ואז בספר הגדול שלו שנקרא עץ חיים, בהתחלה הוא מתאר את תיאור בריאת העולם הרבה לפני מה שכתוב בתורה, לפני הבראשית. ואז הוא אומר את הדבר שמן הסתם כולם יודעים, כי זה גם מובא הרבה בספרי חסידות. הוא אומר שבהתחלה היה אור אין סוף ממלא כל הבריאה ולא היה מציאות בכלל, והקדוש ברוך הוא צמצם את האור לצדדים, נוצר המושג שנקרא החלל הפנוי, ובמרכז החלל הפנוי נשארה נקודה מרכזית, וכל הבריאה, כל העולמות, הכל נברא בתוך החלל הפנוי. בדרך כלל, מן הסתם כל אחד שמע את המושגים האלה, כי זה מופיע הרבה בספרים, בדרך כלל, הטבע של האדם, המחשבה שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו, שאנחנו שומעים כזה דבר, מה ההבנה הראשונה שלנו לגבי זה? גיאומטריה. ישר אנחנו מציירים במחשבה שלנו בעצם חלל עגול, שבתוכו בעצם כל העולמות נמצאים בתוך החלל העגול הזה. כמובן שזה נכון, אבל זה מאוד מאוד פשטני הדבר הזה. ודאי שזה כל הסודות עומדים על הנקודה של החלל הפנוי והנקודה שנמצאת באמצע. אנחנו נגיד נקודה אחת קצת יותר לעומק, להבין קצת יותר לעומק מה המשמעות של החלל הפנוי והנקודה שנשארה באמצע, ואז כדי לקיים את הבריאה ואת הנקודה נמשך מהאין סוף המקיף את כל החלל, נמשך קו אחד של אור. קצת נתבונן, כמובן שזה הרבה דברים, אבל נגיד פירוש אחד על הדבר הזה. למעשה המושגים האלה, הדברים האלה, הם משלים לעניינים אחרים, לכן זה גם נקרא המשל. מה שאנחנו יכולים להבין בנמשל, יסוד מאוד מאוד גדול בעצם בכל הנבראים בכלל, ובפרט באדם היהודי, בנשמה של האדם היהודי. החלל הפנוי אומר פנוי מאלוקות, או במילים אחרות, יש פה מצב של חסרון. לכן בשעה שאנחנו נמצאים בעולם הזה, אנחנו תמיד חסרים, תמיד אנחנו נמצאים במציאות של חסרון, חסר לנו. למה חסר לנו? כי ככה השם ברא את העולם. ככה זה בריאת העולם, שתמיד אנחנו נהיה במצב של חסרון. ואז אנחנו חייבים, זה בנוי אצלנו, היום זה נקרא מובנה בתוך הרחם, מובנה בתוך הנפש שלנו, שתמיד אנחנו נחפש ונשתוקק איך למלות את החסרון הזה. זה גם לא בחירה שלנו. ברגע שאדם חסר, הוא חייב אחד הדברים, למשל, אדם לא עלינו סגור באיזה חדר, הוא חולה, או בבית סוהר.
אחד הדברים הכי קשים בחוויה הנפשית של האדם זה החוסר חיות שהוא רגיל אליו. אדם רגיל לחיות, לנוע, לראות דברים, לחוות דברים, לדבר. שברגע שלוקחים את זה מבן אדם, אין דבר יותר קשה מזה. שלוקחים בעצם את החיות, את החוויה, את הגירוי שלוקחים מהאדם, זה, הגמרא אומרת שבן אדם יכול להשתגע מזה. זה כל כך קשה, שעד כדי כך שזה יכול אפילו לגרום לבן אדם לשיגעון, הבחינה הזאת. כל זה למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו במצב של חסרון, ואנחנו כל הזמן בעצם בנויים בתוכנו, אנחנו מחפשים איך להשלים את החסרון הזה. מהו עיקר החסרון? עיקר החסרון? יש חסרון גם גשמי. ובעיקר זה מתבטא בתאוות הגשמיות שלנו, ובעיקר, בוא נדבר בלשון הכי נקייה, בעיקר זה בעניין של האכילה. אתה רואה, אדם לא יאכל, הוא חייב מיד, הוא יעשה את הכל בשביל לחפש אוכל. איך אני יכול למצוא סעודה מסביע? עשה סעודה מסביע, כי נתנו לו, הסעודה הכי טובה בעולם. כמה זמן זה נמשך? 6-7 שעות, הוא עוד פעם רעב. מה מלמד אותנו? שמצב החסרון כל הזמן מתחדש. כל הזמן אנחנו מרגישים את זה מחדש. גם אם התמלנו עכשיו, זה רק זמנית הדבר הזה. כמובן שעיקר העיקרים זה לא החסרון הגשמי, זה החסרון הנפשי. והאדם כל הזמן מרגיש שהוא חייב למלות את החסרון שלו, בחיות, בשמחה, באושר, בתענוג, באיזשהו רגשות, ריגוש, משהו. אדם כל הזמן חייב בעצם למלות את זה. כל העולם מסתובב סביב הנקודה הזאת. כל תנועת העולם היא בעצם סביב הנקודה הזאת. לפני כמה זמן מישהו דיבר איתי קצת על נושאים מדעיים, הוא שמע שאני פעם למדתי קצת את זה, אז הוא אמר לי, תגיד, המדע יודע למה כדור הארץ מסתובב? אמרתי, לא, המדע לא יודע, אבל ברסלב כן יודעים. ואנחנו רוצים גם לכתוב איזה תיאוריה מדעית, שלמה כדור הארץ מסתובב סביב עצמו? מה? אנחנו מסתובבים את כדור הארץ. כל מה אנחנו מסתובבים, כדור הארץ, מחפשים איך להשלים את החיות, אז אנחנו מסתובבים את כדור הארץ. תיקח כדור, כל מה נסובבו סביבו, אז אנחנו מסתובבים את הכדור. כמובן זה נאמר בבדיחותה, אבל אנחנו כל הזמן מסתובבים בעולם הזה בעצם בחיפוש, איך אנחנו משלימים את את החיות, את השמחה ואת התענוג שלנו. זה נקודה אחת. נקודה שנייה בזה, זה שהקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה ברא שתי צינורות כלליים איך להשלים את החסרון, את חסרון החיות. אחד זה הקדושה, אחד זה הצד השני. זה לעומת זה עשה אלוקים. ובמכוון אנחנו לא מגדירים את זה רוחני וגשמי, כי זה לא רוחני וגשמי. ההבדל ביניהם. יש בקדושה רוחני וגשמי, ויש בתאומה רוחני וגשמי. זאת אומרת שלא בהכרח התאווה הגשמית היא בהכרח מצד התאומה. אז עד רבה, אמרנו, הזכרנו זה כמה פעמים, שיש מצוות של התורה של תאווה. הדבר הפשוט ביותר זה עניין של סעודת שבת. הרי כתוב בגמרא, ימת אדם אכילה בערב שבת, ביום שישי, כדי שיכנס עם תאוות אכילה לשבת. אדרבה, קיום מצוות שבת זה על ידי שיש לנו, ההידור באכילת שבת זה שיהיה לנו תאווה לאכילה. לכן, יש פה מערכת שלמה. יש פה מערכת שלמה. מערכת שלמה של למלות את החיות מצד הקדושה, ולמלות את החיות בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא ברא את עניין של כוחות התאומה. איך אנחנו יודעים מהו מצד התורה, מצד הקדושה ומהו מצד התאומה? התורה והצדיקים מגלים לנו את זה. זה בעצם, התורה מגלה לנו מה בא מצד הקדושה, מה בא מצד... אי אפשר לדעת, אין לנו הבנה אחרת. זה כמו שהכלי יקר בעניין של חטא העגל, הוא שם אומר וצריך להמליץ טוב על אלה שעשו את העגל. אומר, אתם חושבים שהם היו כאלה טיפשים? עכשיו הם עשו, זה עם ישראל שיצא ממצרים. גם שזה היה ערב רב, בסדר. הם לא שוטים הערב רב, הם אנשים חכמים. הם ראו עין בעין את הקדוש ברוך הוא מוציא אותם ממצרים. ראו עין בעין את הקדוש ברוך הוא מוציא אותם ממצרים. עכשיו לקחו זהב, זרקו אותו לאש, לא משנה מה שעשו עם זה. תגיד שמות תרומה, קליפה, הכל, כישופים בסדר. עכשיו יצא, לפני רגע היה לך פה זהב. פתאום יש לך עגל. אלה אלוקיך אשר, אלה שרוצים אותך מארץ מצרים. נראה לכם שזה בעיה של עבירה? אני הייתי אומר, זה בעיה פסיכיאטרית גמורה.
אתם ראיתם עיל בעיל, אתם ראיתם עיל בעיל, את הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם מארץ מצרים, עכשיו לקחתם חתיכת זהב, עשיתם ממנו עגל, הרי הזהב הזה, העגל הזה בכלל לא היה ביציאת מצרים. איך אתם אומרים בכלל את הדיבור הזה, אלו אלוהיך אשר הוציא אתכם מארץ מצרים? בכלל זה לא היה. הם שוטים, הם חולי נפש, מה בכלל, איך אפשר להגיד כזה דבר? יש שטות יותר גדולה מהדבר הזה להגיד כזה דבר? מה התירוץ? מה? אומר הכלי יקר, ודאי שיש בזה סוד גדול מאוד, עומק גדול מאוד בדבר הזה. הם ידעו, דברים עמוקים הם ידעו, שיש עניין לעשות צורות בעולם הזה, ויש בזה חוכמות גדולות מאוד בדבר הזה, לעשות צורה בעולם הזה שממשיכה כוח ואור עליון. הם לא התכוונו בפשטות שהעגל הזהב הזה הוא הוציא אותם, אלא אותו כוח רוחני שמושפע על ידי העגל, הוא זה שפעל להוציא אותם ממצרים. זה הייתה הכוונה שלהם. עכשיו, בסדר, אבל לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה כל פסל ומסכה. איך אתם, מה סברתם, הרי כתוב, שאסור לעשות את זה. מה הם פירשו? זה הכלי יקר. היה להם פה פירוש עמוק מאוד מה שהם פירשו. הם אמרו, לפעמים לעשות צורה זה מצווה. פסל זה מצווה? מה התשובה שלהם? כן. כן. ומה הראיה שלהם לכן? מה? הקרובים. מה זה היו הקרובים? הקרובים היו שתי דמויות על ארון הקודש, בקודש הקודשים, שהרי על זה המואבים הרי להגו לעם ישראל, שאמרו אתם שאמונת הייחוד והבורא האין סופי, שהאין סוף, אתם עשיתם בעצם בקודש קודשים שלכם פסלים. זאת אומרת, אתם עובדי אלילים. המואבים טענו את זה כנגד עם ישראל, את הטענה הזאת. אז פה מתעוררת השאלה, וזה הכלי יקר נוגע בנקודה הזאת. למה בקודש הקודשים, הקרובים, למה הקרובים בקודש הקודשים זה המצווה הכי גדולה של עם ישראל, על ארון הברית, וזה כל הייחודים וכל התיקונים העליונים באמת נעשים על ידי הצורות האלה, ואילו העגל זה עבודה זרה. מה ליחם מה ליאתם? מה ההבדל בין זה לבין זה? מה ההבדל? על זה השם צילה, ועל אולו. בדיוק, זה התשובה. על הקרובים, הקדוש ברוך הוא ציווה, ועל זה הוא לא ציווה, על זה הוא אסר. זה התשובה היחידה. באמת, החוכמה של העבודה זרה היא לא חוכמה, זה כפירה, זה שקר, אבל זה לא מטופש כל כך. הם ידעו חוכמות גדולות מאוד איך להמשיך השפעות עליונות על ידי הצורות. רק מה? באמת מושפעות, גם זה באמת מושפע השפעות האלה. לדוגמה, כתוב בזוהר הקדוש, בתיקון סמ"ו, שיש חוכמה כזאת שיודעים לקחת עשבים מסוימים, להקטיר אותם בחצות לילה של לילה אחד בשנה, ומי שיודע את זה, יכוון מה שהוא רוצה, יכוון באותו רגע שהוא מקטיר את העשבים האלה, הוא יקבל כוח להניג ולמלוך על כל העולם כולו. כל העולם יתבטל אליו. מי שיודע את הסוד הזה. אומר הזוהר הקדוש, מי ידע את הסוד הזה של העשבים האלה? החרטומים של מצרים. כל הכוח של פרעה לשלוט על כל העולם, זה היה מהסוד הזה, זה היה עבודה זרה, סוג של עבודה זרה. זה תלוי בכל מערכת הכוכבים והמזלות. יש רגע אחד בשנה, חצות לילה, צריך עשבים מסוימים, כמובן שהזוהר לא גילה מהעשבים האלה, ועדיין שזה לא זה. אבל מי שיודע את זה, מי שיודע, ככה חרטומים שלטו על כל העולם. פרעה שלט על כל העולם בכוח הזה. הרב, בגלל זה הם ככה מתעניינים עכשיו מנסה וכל זה עם החלליות. כן, כן. כן, אבל אני מתעפק לא להפריע לו. מה אתה קשור אליי? הוא אומר לך, זה עבודה שלך. זה מעשה שלי, זה מעשה שלו. אז נגיד זה ממש במאמר מוסגר. התשובה היא כן. ויש בזה באמת דברים נפלאים מאוד, ותראה שמה שקורה היום זה בדיוק השיחה של משה ופרעה. תראה אותי עליו. אבל צריך לדעת, נאסא יודעים בזה, שולחים חלליות, עושים מה שהם עושים, מה שיודעים, מה שלא יודעים. אבל צריך לזכור כלל, יהודי אומר קצת עם כוונת הלב, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, מבטל את כל הכוחות האלה.
לכן אנחנו לא צריכים בכלל להתעסק איתם, אנחנו צריכים להתעסק איך לכוון יותר טוב בברכות. אתה מבטל את כל הסתרה אחת של העולם בזה. אבל אומר הזוהר, תראו איזה חידוש נפלא שיש שם בזוהר. אומר הזוהר הקדוש, מתי היה הזמן הזה? טוב, הסבים לא יגלו לנו, כן? שלא נתחיל זה. זה, דרך אגב, זה לא קשור, מי שחושב שזה קשור לקנאביס, שלא, זה לא קשור לקנאביס. אני אם היית שזה לא קשור, אחרת הייתי שולט בעולם. אבל יכול להיות שאתה לא ידעת את השעה. לא, אני אגיד לך למה, שיכול להיות שדווקא בשעה הזאת אתה הקפדת לא. לא רק אתה, למה? אומר הזוהר כזה דבר נפלא, מתי זה השעה הזאת? חצות לילה שתת וב בניסן. עכשיו, פרעו מסור את אבותיו בידיו. אנחנו כבר כמה מאות שנים שולטים בכל העולם מכוח הדבר הזה. משה בא ואומר, נותן לו כאלה מכות, ומה בעצם פרעו כל הזמן אומר לו? חכה, חכה רק ללילה הזה. חכה ללילה הזה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תגיד לו, בלילה הזה בדיוק אתם יוצאים ממצרים. זה כל הסוגיה, כחצות לילה, שאמר לו, כן בדיוק, לא בדיוק, שלא, זה, אמר, אז היה הולך על הנקודה הזאת. אמר, במקום שאתה הכי בוטח פרעו, במקום שאתה הכי בוטח, שם אתה תקבל את המכה שלך. למה? מדוע זה דווקא בנקודה הזאת? כי פרעו ראה, תשמע, יש לי כוח, אני שולט על כל העולם. כל הבנקים אצלי, אני שולט החלליות, התקשורת, הפוליטיקה, הכל אצלי. מה שהיום, כל מנהיגות שיש היום בעולם, ידועה או לא ידועה, זה ניצוצות של פרעו. הם ענפים מהתפשטות פרעו בעולם, בבחינות היום. משה אומר לפרעו, אני יודע שאתה, יש לך, אתה יודע את מערכות הכוכבים והמזלות והשליטה, ואתה מכיר את כל הכישופים וכל העבודה הזרה, הכל אתה יודע להשפיע. אני יודע שאתה יודע את זה, אבל תבין שעל כל זה יש בורא. יש מלך על כל זה. כל הוויכוח, יש מלך על כל המערכת הזאת או אין מלך על כל המערכת הזאת. זה הוויכוח של משה ופרעה, זה גם שעכשיו מתעצם בעולם. יש מלך על הכל או אין מלך על הכל. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? נותן לפרעה להרגיש, אני שולט על הכל, אני מנהיג את הכל, לי אורי ואני עשיתיני, התנים הגדול יושב בתוך יאוריו. זה כתוב בזוהר הקדוש, כתוב שזה סודות נוראים, התנים הגדול, זה נאמר על פרעה, התנים הגדול יושב בתוך יאוריו. זה שליטה על כל המערכות. הוא נותן, אדרבה, הוא מעצים, הקדוש ברוך הוא נותן לכוח הזה להתעצם כדי להגיע לנקודה השורשית ביותר. יש מעל כל זה מלך או אין על כל זה מלך? וזה, כל הבירור של העולם זה הולך עכשיו על הנקודה הזאת. לכן אנחנו צריכים, אין לנו מה להתעסק עם שום דבר. לא צריך בכלל להתעסק עם שום דבר מהדברים האלה. רק מי שמרגיש שזה פחד או דאגה, יש כאלה שדואגים. בפעם הבאה שאתה שותה מים או קולה או בירה, לא משנה, תברך יותר בכוונה שהכל נהיה בדבורו, אתה מבטל את הכל. בברכה אחת יהודים מברך את הכל, מבטל את הכל. זה נובע בעצם מנקודת החסרון. עוד קצת אמרנו ששתי מערכות, שתי מערכות. התורה מגלה לנו בעצם את מערכת הקדושה והאמת, והתאומה זה הנקודה של השקר. עוד קצת התבוננות בזה, בנקודה הזאת, כתוב שבעצם מאיפה נובע הכוח של היצרה, של הסתרה אחת, מאיפה הוא נובע בעצם? אז זה כתוב בכמה מקומות בזוהר הקדוש. מה? כן, בוודאי, אבל אני מתכנס קצת יותר, להיכנס עוד יותר בפרטות פנימה. הזוהר אומר, זה בסוד הפסוק, ויתפרו להם עלי תאנה. מה זה העניין של עלי תאנה? עלי תאנה, חז"ל אומרים שעלי תאנה, מאיפה הם היו? מאיפה הם לקחו את העלים האלה? מעץ הדעת, טוב ורע. העלים זה החלק החיצוני של העץ, נכון? יש את השורש, יש את הגזע, את הענפים, את הפירות. החיצוני זה העלים. זה מרמז שזה חיצוניות עץ הדעת טוב ורע, וחיצוניות עץ הדעת טוב ורע זה החלק הרע. אז העלי תאנה,
אפשר להשתמש בזה גם לטובה, אבל משם בעצם כל האחיזה של העשית רחה זה מסוד על היתנה. מה הכוונה יותר הלכה למעשה? זה, יש שתי מערכות של חוכמה בבריאה, שהן נקראות החוכמות החיצוניות. זה נקרא סדר המערכות החיצוניות, בכללותם. הרבה פרטים יש בזה, אבל בכללות זה חוכמת מצרים וחוכמת יוון. חוכמת מצרים, אחד מהראשונים, רבנו ניסים, הר"ן, מהראשונים כותב, בספר שנקרא דרשות הר"ן, דרוש ג', כותב שחוכמת יוון זה חוכמת המורגשים, דהיינו, מה שאנחנו קוראים לזה היום המדע. חוכמת מצרים זה חוכמת הכישוף והעבודה זרה, זה נמשיך את השפע על ידי פעולות רוחניות. זה כמו שיש מדע גשמי, שיכול לייצר לייזרים וכן הלאה, כך יש מדע רוחני, זה על אותו עיקרון, רק זה גשמי וזה רוחני. שעלה בבבל בעצם. מאיפה זה נמשך? מאדם וחווה שגורשו מגן עדן, הם גילו את זה לאנושות. הזוהר מציין שהם לא היה להם כוונה רעה, הם הבינו שבעולם העשייה חייבים לדעת את החוכמות האלה כדי להתקיים. רק מדור אנוש, זה הנכד של אדם הראשון, שם התחילו לעשות מזה עבודה זרה. מה הכוונה עבודה זרה? לקחת את החוכמה הזאת, שיכולה לייצר הרבה דברים, להמציא הרבה דברים, לפתח הרבה דברים, כמו שאנחנו לומדים דוגמה, המדע שלנו היום, ברוך השם, מפתח הרבה דברים. אם היו משתמשים מזה לטובה, זה היה דבר עצום. תראה לך שכל המדיה זה רק שיעורי תורה ותפילות, ויש לך דבר יותר טוב מזה? זה לא חייב להיות לצד הרע. אבל זה גורם ליצר הרע להטעות את העולם ולהגיד, יש לי כוח, אני אורי ואני עשיתיני. כל השעור של העבודה זרה, זה נמשך מהבחינה הזאת. אז גם המדע, אין המדע שהוא חוכמת יוון, ואין המדע הרוחני שזה חוכמת מצרים, בעצם בתוכו כל הזמן מונח העניין הזה, אנחנו, מי שבקי בזה, אנחנו נספק את כל החיות, את כל השמחה, את כל העושר, את כל התענוג לעולם, אנחנו מייצרים בעצם את הבריאה. אל תדאגו, תסמכו עלינו. יש יותר מדי אנשים בכדור הארץ, אין בעיה, אנחנו נפתור את זה. אין שום בעיה עכשיו לפתור את בעיית האוכלוסין בכדור הארץ. הם אחראים על המספר האוכלוסין בכדור הארץ. לשיטתם יש קצת יותר מדי אנשים, אז צריך איזה 80% מאוכלוסיית כדור הארץ לעשות להם ביאור. בסדר, זה כל מיני דמיונות שיש בעולם. אבל אם אנחנו נתבונן, באמת יש שם חוכמה, יש שם חוכמה גדולה. חוכמה גדולה בדבר הזה. איפה נקודת הוויכוח בעצם? יש מלך על כל זה או אין מלך על כל זה? זה מה שמשה רבנו אומר לפרו. עד מתי, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תלך תגיד לו, עד מתי מענת להענות מפניי? תיכנה למלכות של השם. אבל מי שאחוז חזק שמה, זה כל השורש של העניין של העבודה זרה בעולם. וכל זה בעצם להוליד את החסרון של האדם. להוליד בתור, אני אומר, לגלות, לתת לנו בעצם את מילוי החסרונות שלנו. והקדושה, התורה מגלה לנו איך נמלא את החסרונות שלנו על ידי התורה והמצוות, והצד השני אומר, אנחנו נמלא את זה, נחליף את העניין של הקדוש ברוך הוא. זה נקודה שנייה בעניין של מילוי החסרונות. נקודה שלישית, שהיא גם מאוד משמעותית, זה ברגע שאדם יתרגל כבר לקבל את מילוי החסרון שלו ממקום מסוים, מאוד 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 קשה להתנתק למה שאדם יתרגל. זאת אומרת שגם אם אדם ידוע לו, מובן לו, זה שקר, זה לא אמת, הדרך הזאת היא דרך שקרית, אבל ברגע שאדם יתרגל לזה, אפילו שהוא יודע שזה הכי שקר בעולם, עדיין הנפש שלו מאוד מחוברת עם המקום שבעצם נתן לו חיות, שמחה ותענוג. לכן זה יוצר בעצם, זה הגורם לקושי התשובה. כי אפילו שהבעל תשובה אומר, אני יודע שהשם אמת, התורה אמת, הצדיקים אמיתים, אני לא חולק על זה בכלל, אין לי ויכוח בכלל על זה. אדרבה, אני יכול לבוא ולהסביר לך כמה שזה אמת. וחמש דקות אחרי שהוא ייתן את השיחה הכי יפה בעולם כמה זה אמת, הוא הולך ברחוב והוא אומר, התורה היא אמת, ובתורה כתוב ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אין אמת יותר גדולה מזה. זה לא חסידות לשמור עיניים. זה דורייטה לשמור עיניים. זה לא דורייטה. עכשיו, לא פעם יכולים למצוא את עצמנו מסבירים למישהו, לחזק אותו, אין דבר יותר גדול מזה. 10 דקות אחרי זה, במקרה הטוב, הולכים ברחוב,
ויכולים להגיש דוח אחרי כל 100 מטר, כל מי שיתנהל ברחוב. יש כאלה שחושבים שהם מרגישים שהם קיבלו פתקה. הם יוצאים לרחוב, הם קיבלו פתקה, ובפתקה כתוב להם, זה פתקה משמיים. כל 100 מטר ישאלו אותך על כל אחד שהלך ברחוב. אם לא תדעו, כל מי שהלך ברחוב, תיתנו את הדין על זה. אז הם מקפידים להסתכל לכל הכיוונים, כי הם מפחדים. היום זה, מסתכלים לצדדים ביראת שמיים, כי הם מפחדים מהפתקה. זה כל אחד, אחד. אבל ההדגשה, מי נחזיל גמור? על מה ההדגשה? מאיפה זה נובע בעצם? מה הסיבה שאנחנו יודעים באמת ואנחנו לא מקיימים את זה? כי הנפש שהתרגלה כבר לקבל חיות ממקום מסוים, היא נקשרת עם המקום הזה. וזה שנים על גבי שנים לנתק את הנפש מההרגלים האלה. ובפרט בדור שלנו, בסוד העקביים, סוד העקבית הדמשיכה, זה הגיע לכזה התחברות שאנחנו קוראים לזה היום את המושג שנקרא התמכרות. זה ההתמכרות בעצם שאדם לא יכול לנתק את עצמו מהמקום הזה. לכן המלחמה פה היא כל כך עצומה. ובעצם כל התשובה עומד על הנקודה הזאת. כל דרך התשובה הזאת עומד על איך אני מנתק את עצמי מהקשירות האלה. נסתכם את הנקודה הזאת שאנחנו למעשה, ככה שקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אנחנו חסרים. ועיקר החסרון זה החיות, זה התענוג, זה השמחה, זה העושר, השלווה הפנימית, זה חסרון הנפש, זה עיקר החסרון. והקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה ובשביל העבודה ברא שתי צינורות כלליים ועיקריים למלות את זה. והשאלה לאיזה צד אנחנו הולכים לחפש, באיזה מקום אנחנו בעצם דורשים ומבקשים ורוצים שזה ימלא את הנקודה שלנו. הנקודה של החסרון בנפש, זה נקרא נקודת השושנה. לכן זה גם בלשון נוקבה, כי נוקבה, יש זכר ונקבה ברעם, זכר זה הממלא את החסרון, הנוקבה זה הנקודה בנפש שצריכה את המילוי. אז השושנה זה על שם הנוקבה שבנפש, זה המקום שבו אנחנו צריכים לקבל ומחפשים את מילוי החסרון. מה רבנו אומר? רבנו אומר שהשושנה למטה. ואז הוא גילה שכל העניין הוא זה לעלות את השושנה למעלה. מה הכוונה לעלות את השושנה למעלה? זאת אומרת, לעלות את החיפוש. אנחנו קודם כל מתחילים בחיפוש, בדרישה ובהבנה. המקום האמיתי של השושנה הוא למעלה. מה זה למעלה? מהקדוש ברוך הוא. ולא מהנפש הבהמית של העולם הזה. על זה, זה הסוד של השושנה למעלה או למטה. ברגע, הנקודה הראשונה היא, עד שנזכה לזה בשלמות, זה עבודה של כל החיים. זה לא קורה ביום אחד. שאף אחד לא חשוב, לא יוצאים מתעבוד ביום אחד, וזה עבודה של כל החיים לחפש את הדבר הזה. אבל מה ההתחלה? מה ההתחלה של הכל? להאמין ולהבין באמת המילוי האמיתי היחידי של החסרון שלי בנפש, נקודת השושנה הפרטית שלי, זה רק הקדוש ברוך הוא, דרך התורה, המצוות והמעשים טובים והצדיקים. קודם כל, לפני שאנחנו, אפילו גם אם אנחנו לא יכולים לקיים את זה, אפילו אם אדם לא יכול עוד לקיים את זה, ובוודאי שבשלימות אנחנו לא יכולים לקיים. אנחנו עדיין קשורים עם העולם הזה, מחוברים, קצת מחורים קצת לעולם הזה, כל אחד לפי בחינתו. בוודאי שכן, רק מה? שנדע שזה מציאות השקר, זה לא מציאות האמת, זה הנפש הבהמית שלנו שעדיין מחפשת עוגות קצפת, שניצלים וכן הלאה, מחוברת עם זה לא בשביל לקיים את הגוף, אנחנו מדברים על מה שמעבר לקיום הגוף, עדיין אנחנו מחוברים במקום הזה. ברגע שאדם יודע, משקרים אותי, זה שקר, ברגע שבא יצרה ואומר לי, תשמע, זה חיות הכרחית, זה אי אפשר להתקיים בלי זה, להגיד, לא, הקדוש ברוך הוא יכול לקיים אותי בשלמות הכי גדולה גם בלי זה. גם אם אני עוד 5 דקות עדיין שוב פעם מתבלבל, אבל קודם כל בשכל, בהבנה, בהתבוננות, להבין, לקדוש ברוך הוא יש מספיק חיות אינסופית לכל יהודי ויהודי. האמונה הזאת, כל אמונה וכל התבוננות, כתוב בספרי הקבלה, זה קשור לשמות קדושים. הבחינה, השם הקדוש של האמונה הזאת, זה נקרא אל שדי. למה? הגמרא אומרת, מה זה השם הזה, שין דלת דיות שדי, שאמר לעולמו די.
מה הכוונה שאמר לעולמו די? מה חזל באו, זה מסכת חגיגה, מה היא באה להגיד לנו? באמת אמרו לנו לימוד גדול מאוד. לכל נברא ונברא יש לקדוש ברוך הוא, הכין לו מששת ימי בראשית, את כל השלמות שלו, כל החסרונות שלו, כל החיות והעונג הכי גדול של הנשמה הזאת, לכמה זמן? מה? לנצח נצחים. לכל הנצח הוא כבר הכין לנו את זה. זה כבר מששת ימי בראשית מוכן לכל יהודי, כל הנצח נצחים שלו. נכון שיש הבדל בין המציאות פה והמציאות למעלה, אבל גם למעלה הוא כבר הכין לנו את הכל. אז קודם כל זה נקודת התבוננות. ההתחלת תיקון השושנה, זה תיקון נקודת הנוקבה, זה נקרא, הרבנו הרי קורא לזה הנוקבה שבגופו. זה נקודת החסרון שבנפש שלנו, שאנחנו צריכים לתקן אותה ולשלים אותה. התחלת התיקון זה להאמין שבאמת לקדוש ברוך הוא יש, באמת הוא יכול לתת לנו חיות, שמחה, עושר שלם ביותר לנצח נצחים, לאין סוף זמן. בלי זה? מה? יכול לתת לנו שלמות והכל בלי זה? בלי מה? בלי התאוות? כן, כן, כן. בלי הכוחות היצרה. זה לא פשוט. זה פשוט להגיד את זה בלב, הוא יושב על הלב ואומר, אתה לא חושב שזה קיצוני להגיד כאלה דברים? מה, זה אי אפשר קצת לידות מהעולם הזה? מה, אני חייב להיות פלטי? זה, מה, שמירת עיניים? זהו, בשלמות, לא להסתכל בכלל ברחוב? רגע, אתה לא תגיע לגן עדן של הקדוש ברוך הוא אם לא תהיה הקפצן העיוור ולא תראה כלום? מה? אל תהיה קיצוני, אל תהיה פנאט. מה בעצם היצר הבא ואומר לנו? אל תוותרו לגמרי על החיות שלי. למה? למה? מי אמר לך שאני מה לתת לך? והאדם מתחזק ביראת שמיים, מתחזק באמת ביראת שמיים, אז אתה חושב שהוא, זה? נראה לך שהיצר הרע התייאש? הוא הברסלבר הראשון בעולם, מקיים אין שום מיוש בעולם כלל. אתה אומר לו את כל הטענות בעולם, הוא שותק. ברגע שהוא רואה התעוררות, אין מרסים אדם בשעת כעסו. אתה כועס עליי, היצר אומר, אני לא בא לפעס אותך עכשיו. אני אחכה 10 דקות אחרי שתירגע, אני אגלה לך תורות חדשות בסודות העונג שלי, ואנחנו שוב פעם מאמינים לו. כל הזמן, זה כל הזמן זה. זה עזרה ראשונה לעשות הרבה. מה? מה עושים עזרה ראשונה? לכן אמרנו, היסוד הראשון זה כל פעם להתבונן ולהעמיק בתוכנו, זה יכול להיות בשיחות חברים, זה בלימוד, בתפילה, התבוננות, התבודדות, לא משנה, להעמיק בתוכנו, קודם כל שנאמין שבאמת לקדוש ברוך הוא יש תענוג אינסופי בשבילנו. אנחנו עדיין לא משוכנעים בזה בשלמות. למה? כי היצר כל הזמן בלבל אותנו. והוא נותן לנו פתאום איזה עשה והגיע, זה סיפרו לי, יש לי שיעור בתל אביב, אז החבר'ה בתל אביב סיפרו לי שלפני חודש הגיע לקונדיטוריה, עוגת קצפת, עין לא ראתה זולתך סלע. ועכשיו, הם אמרו לי, אנחנו מתחזקים בתשובה, מה הבעיה בעוגה הזאת? אז תראה, תקנה את העוגה, מה הבעיה? קודם כל יש תורות שם על העוגה הזאת. אבל הכשרות היא לא מעודרת לגמרי. יש שם כל מיני ספקות על הכשרות. אז הביאו כזאת עוגה, אז תשמע, אז אני מאמין שטוב עם הקדוש ברוך הוא, תראה, קצת למדתי, קצת התפללתי, הרגשתי טוב, הרגשתי שיש לו חיות. האם זה מוכרח, אתה יכול להוכיח לי שבוודאי זה אסור לי ללכת לאכול את העוגה הזאת? תשמע, יש על מי לסמוך בדעות מסוימות, בוא נגיד, זה מחלוקות, הקצפת, איך עשו אותה, אתה מבין? אז מה זה? עכשיו, אז שברגע שמספרים שיש כזאת עוגה, אז אפילו אם לא נאכל את העוגה, טוב, בוא נלך לאזור הקונדיטוריה, לפחות לראות את ה... אולי יש איזה אור רוחני סביב העוגה הזאת. זו הבעיה שכל שבועיים מביאים לנו עוגה חדשה. כל העניין של האפליקציות, המדיה, זה כל הזמן לשדר ריגושים חדשים, חוויות חדשות. אם כבר בן אדם הסכים על מסיון מסוימת, אתה יודע, אתה לא יודע מה ילד יום, אחר בבוקר יורד לך אור חדש לעולם, איזה תענוג חדש, עין לא ראתה זולתך אלוקים. זה, מה זה? זה מלחמה פנימית בתוכנו, מלחמה פנימית בתוכנו. אז אנחנו אומרים, התחלת המלחמה זה לחזק קודם כל את ההבנה, את האמונה השכלית, עוד לא בלב. קודם כל שנאמין בשכל, נבין בשכל.
לקדוש ברוך הוא יש יותר עינוגים לתת לנו, יותר חיות, יותר שמחה, יותר עושר. לדוגמה, הגוי לא יכול להבין בכלל את הדבר הזה. מה שעכשיו דיברנו, גוי רק יכול, הניסיון של הגויים זה רק להתבטל לעם ישראל. אין לו בכלל מלחמה עם התאוות שלו, רק אל תפגע באחרים. אבל אין לו מלחמה בכלל עם התאוות. באמת גם לא דורשים. הניסיון של הגוי זה לא לפגוע בעם ישראל. אם הוא מכבד את עם ישראל, כל שכן וכל שכן. הוא מכבד את עם ישראל. זה הניסיון של הגויים. אמרנו את זה, הזכרנו את זה כמה פעמים. בוא תסתכל, מה זה הגן עדן של המוסלמים? בית בושת. אבל שאדם יהודי כל החיים נלחב, הם בכלל רואים את זה כתכלית של כל הבריאה. הזכרנו לפני כמה זמן שיש גמרא במסכת עבודה זרה. דפנו שם באזור, שם הגמרא מספרת שלרובה היה איזה ידיד גוי. אז יום אחד הוא הלך לבקר אותו, רובה. הוא היה איזה גוי מוצלח, עשיר. אז ככה הגמרא אומרת, הוא ישב בבריכה של מי ורדים, סביבו פרוצות, והוא שואל את רובה, הוא אומר, תגיד, הקדוש ברוך הוא יש לו כזה תענוג לתת לכם? אתה מבין מה? זה הגוי. עכשיו, למה הגמרא מספרת לנו כזה סיפור? למה היא צריכה לספר לנו? זה כל המלחמה, כל הנקודה של השושנה, זה הדיבור הזה של הגוי. יש לקדוש ברוך הוא כזה תענוג לתת לכם? זה עמוק מאוד הסיפור הזה, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות הסיפור של רובה. זה כל הסוד של השושנה, כי ברגע שיש את הגוי בעולם, יש גם את הגוי, ענף של הגוי, הערת הגוי, או חושך הגוי, בתוך הנפש שלנו. גם אנחנו חושבים, באמת, יש לקדוש ברוך הוא כזה תענוג לתת לנו? ברור שבשכל אנחנו מאמינים שכן, ואנחנו אומרים ודאי שכן. כן? אבל המלחמה היא פה בתוך הלב, וזה סוד להעלות את השושנה מתחתית הכיסא למעלה מן הכיסא. בכיסא למעלה או למעלה מן הכיסא? כן, תכף אנחנו נגיע לזה בעזרת השם. הנקודה... מה שאנחנו אומרים, לשם ייחוד קודשא בריך ושכינתא, או לאוקמא שכינתא מאפרא, זה הכל הולך על המושג של השושנה. מה זאת אומרת שכינה באפרא? מה הכוונה? שכינה באפרא. השכינה זה השושנה, זה נקודת החסרון. במה אנחנו פוגעים בשכינה? הפגיעה שלנו בשכינה זה שאנחנו מורידים אותה למטה, באיזה בחינה שאנחנו מחפשים את החיות, את התענוג, באפר הארץ, בהבלי העולם הזה. זה נקרא שכינתא באפרא, שנשמות ישראל מחפשים את התענוגים עדיין בעולם הזה, זה נקרא שהשכינה למטה. כשאנחנו אומרים לאוקמא שכינתא מאפרא, זה הכוונה להקים את נקודת השושנה הפנימית בתוכנו, זה לדעת ולהאמין ולחיות שרק הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו. ואז עושים לשם ייחוד קודשא בריך הוא. ומה זה הייחוד? מה זה ייחוד קודשא בריך הוא שכינתא? זה המשכת חיות, שמחה ותענוג מהקדוש ברוך הוא לנשמות שלנו ולא מאפר הארץ. המשמעות האמיתית של המושגים האלה זה הולך על הנקודה הזאת, על נקודת השושנה. אז היסוד הראשון, זה היסוד הראשון בתיקון השושנה, זה קודם כל, זה הנקודה הזאת, להאמין ולהתבונן ולהבין ולהחיות בתוכנו את הנקודה הזאת מצד אמונה שכלית, הסתכלות שכלית. לקדוש ברוך הוא יש יותר טוב לתת לנו מכל הסתרה אחר. ובוודאי שזה מתבטל, אפילו זה אי אפשר להגיד שזה אפילו לא איזה ש... תגיד, לקדוש ברוך הוא יש פי מיליארד מהסתרה אחר. זה גם לא נכון להגיד את זה. זה פי אין סוף, אין בכלל מקום להשוואה בין החיות, השמחה, התענוג של הקדוש ברוך הוא לכל המציאות של העולם הזה. לאחר מכן, זה בעזרת השם זה לדעת שלאפר הארץ, לשושנה למטה, יש ליצרה כוח עצום ונורא להטעות אותנו בזה. זה כוח נורא מאוד להטעות אותנו בזה. גם אם אדם יצא מכל התאוות הגשמיות, אז צריך לדעת, אז יש בחינה של יצר הרע יותר רוחני, אם זה בכבוד, אם זה בגאווה, אם זה בכל מיני חוכמות שמנפחות את האדם, והתענוג של גאווה יותר גדול מהתענוג של הגשמיות. זה, פשוט תלך לתרבות המזרח, זה ממש מזרח ומערב. מערב זה התרבות הגשמית, מזרח זה הקליפה הרוחנית. תשאל את
חכמי, הרב דקליפה מהמזרח, כל מיני גורים למיניהם, איך הם מסתכלים על התרבות המערבית, אתה יודע איך הם מבזים את התרבות המערבית? הם אומרים, בוא אלינו, אתה יודע איזה תענוגים יש לנו? אני אלמד אותך איזה מנטרה, ואני אקח אותך לאיזה אר, יש שם הערה רוחנית מיוחדת, אני מכניס אותך לגן עדן. אנשים מסתובבים שם, הם מתורים שם בגן עדן. לצערי הרב, לפני איזה שנתיים, דיברנו עם איזה בחורה, היום היא כבר באישה, אנחנו הכרנו אותה לפני 20 שנה. היא עמדה להתחתן עם בן תורה. היא חזרה בתשובה, והשם יעזור, לא משנה, הסתובב שם, ממש הסתובב. וזה, היום היא נמצאת ליד איזה אר בהודו. אז עכשיו היא מידות טובות ובחורה חכמה, אז דיברנו איתה בטלפון. מאז הזה שם קיבלתי ארץ, והיא אמרה לי, כמו שאומן, שלכם זה מקום של אור, לנו יש אר פה. אמרתי לה, מי גילה את האר הזה? איזה גורו אחד, איזה קליפה גר, שם גילה את הארה שיש באר, שם מי יודע מה, איזה שינדלת עובד שם בקצה האר, ומאיר את האור שלו. זה נורא, הנקודה הזאת. לכן, הדבר השני זה לדעת, שהפיתוי הזה, הפיתוי של השושנה למטה, זה כל החיים מלווה אותנו. זה תמיד זה. אחרי שאנחנו קודם אמרנו, דבר ראשון זה ההתבוננות השכלית, והדבר השני זה העניין של הדרך של התפילה והרצונות, שתמיד צריך להחזיק את זה. תמיד לחזק ולהחיות בתוכנו את הנקודה של הדיבור עם השם. כי הדיבור עם השם, זה שנראה כבר שבוע הבא, מאוד מאוד מתקן בזה. מאוד מאוד מתקן בנקודה הזאת. כלומר, לעורר בתוכנו את הרצון ועל ידי הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה כל הזמן מתקן את השושנה. הדיבור הזה. לכן היא נקראת מלכות פה. התורה שבעל פה, גם דברי תורה, גם שאנחנו, תורה שבעל פה שאנחנו לומדים זה גם תיקון גדול מאוד, והתפילה והדיבור. ולמעשה רבנו, את הבחינה השנייה, העצה השנייה רבנו בתורה י' ב' חלק שני, היה, שזה מה שלא שם חזק מאוד על כל המהלך הזה, אז רבנו גילה דבר נפלא. כל הזמן לדרוש ולרצות את האור ואת החיות ואת התענוג האלוקי. רבנו שם אומר שם, ושם רבנו אומר, ואם אדם יהיה חזק מאוד בדרישה, אז רבנו אומר, מתחתית כל המדרגות יעלה לרום כל המעלות. בנקודה הזאת. להחזיק כל הזמן, להחזיק את הנקודה הזאת. וזה לדעת, כל הזמן, אמרנו, הדבר הראשון זה ההתבוננות. הדבר השני זה התפילה. הדיבור והבקשה והרצון לבקש מהקדוש ברוך הוא, כל הזמן לבקש את החיות הזאת. ולא להתפעל מכל מה שעובר עלינו. למה? כי אחד הדרכים של היצרה בנקודה הזאת, הוא פתאום מפיל את האדם, איזה אפר הארץ, מפיל את השושנה לאיזה אפר הארץ, ואז מיד אחרי זה אומר, אתה לא רואה זה, אתה גמור כבר, זהו. אתה גמור, אתה קשור איתי. יש בספר שנקרא תקנת השבים של רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא כותב דבר נורא מאוד. הוא אומר, אחד מגדולי גדולי המבררים בסוד השושנה זה היה שמשון. לכן גם כל העניין של שהוא היה צריך להתחתן עם נשים זרות, שזה משמיים, זה הכל היה משמיים, זה היה לברר את נקודת השושנה בעומק הקליפות. אז הוא אומר שהפלישתים תפסו אותו וגזלו לו את השיער והוא איבד את הכוחות שלו, אומר רבי צדוק דבר נורא, זה כתוב בספר תקנת השבים. אומר ששמשון חשב שהוא נאבד מנשמות ישראל ולעולם לא יחזור, לא יכול לחזור בכלל לתיקון. למה? הוא הרגיש תפיסה כזאת חזקה, שתפסו אותו וקבלו אותו, זה סוד מה שקבלו אותו לעמודים, שהוא חשב שהוא לא יוכל לעולם להתנתק מהמקום הזה. עד כדי ככה לשמשון, נביא השם, שזה היה מנשמות הכי גדולות בכל הדורות, אפילו אותו היצר הצליח להטעות בנקודת הייאוש. ואז הוא אמר, חזקני אח הפעם. נותן לי את הנקודה האחרונה של זה. אז הוא אמר שהוא ביקש את זה ממש מתחתית הייאוש כבר. ואז משמיים יראו בו את הנקודה הזאת, אל תתייאש, אז הוא ביקש את זה. ואז הוא פעל יותר מאשר כל חייו, בביטול הסתרה אחת. שמשון. אבל מכאן נלמד כמה שהיצרה מייאש את האדם בנקודה הזאת. ואפילו אם אדם מרגיש שהוא מחור, לא, אפילו לא תמיד, אבל לפעמים פתאום תופסים את האדם ומראים לו, זהו, אתה כפות אצלנו, אתה לא יכול לצאת, כל הברסלב הזה זה שיעורי דמיון, זה, תעשה בירור מידע מעל שיעורים של ברסלב. על רבי נחמן בעצמו צריך לעשות בירור, היצרה טועד את זה, כן? שזה יש בזה כבר, יגזים רבי נחמן. כל זה שהוא אמר שכל כך אפשר זה, לתקן ורק הרצונות וזה, היצרה בא אומר, מה, אתה לא נראה לך שזה מוגזם כבר כל הדיבורים האלה? מה, עד כדי כך אפשר לתקן? הנה, תראה, אתה 20 שנה ואתה לא מתקן, עוד לא תיקנת.
אז זה לא להתפעל מזה. זה לא להתפעל. כמו שהרב אמר פעם, הרב אמר ש... זה יסוד נפלא מאוד. כל עוד האדם נלחם, תמיד הוא נקרא מנצח. לא אם הצלחת כרגע, אם הצלחת במה שרצית, או בהתגברות, או בעשה טוב, או בסור מרע. עצם העובדה שאדם נלחם, יראו לו לעתיד לבוא שכל הזמן הוא מנצח. למה? כי לפעמים בשביל הבירור אדם צריך לעבור כאילו ירידה. בשביל הבירור. למה? הקדוש ברוך רוצה עכשיו תתעצם בתפילות, תתעורר מחדש, אולי באיזושהי בחינה, שקעת בשינה, זורקים את האדם לאיזה ביצה, הוא מתחיל לצעוק. וזה שווה לקדוש ברוך הוא, המהלך הזה. אז הרב אמר את היסוד הזה. היסוד הוא, כל עוד האדם נלחם, תמיד הוא מנצח. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. והמלחמה פה זה הרצון, זה התפילה, זה הדיבור, זה האמונה של הקדוש ברוך הוא שיותר טוב. אפילו שהוא מסתיר את זה מאיתנו, מבלבל אותנו באין סוף בלבולים. אז זה ההתחלה של הבירור של השושנה.